לגבי בדיקות שנעשו בעבר, אבל אני לא רציתי את הבדיקות של העבר, אני רציתי בדיקה חדשה. נכון, אבל אני אתייחס גם לזה. אני רק אומרת שבסוף 2014 הייתה בדיקה שנערכה גם בנושאים הכלכליים של הארגון. בעקבות הפנייה של הוועדה, וכמו שאמרנו גם במכתב עדכון לוועדה, אנחנו נמצאים בבחינה של נושא גם בית הלוחם באשדוד וגם המשך בדיקה של הנושאים הכלכליים של הארגון, וזה בעקבות פניות שהיו אלינו שבהם ניתנו אותם טענות שניתנו בפני הוועדה. הבדיקה שלנו התחילה עוד לפני שהוועדה פנתה אלינו, והיא נמצאת, אני מעריכה שהיא תסתיים בשבועות הקרובים. זו בדיקה שעדיין מתנהלת. במקביל גם נערכת ביקורת עומק בקרן נכי צה"ל, שהיא ארגון עמותה למעשה שקשורה